אם תימים אתם, אחיכם אחד יעשר בבית משמחכם, ואתם לכו אביהו שבר אבון בתיכם, את אחיכם הקטון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם ולא תמותו ויעסוקם, ויאמרו, אוי של אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת היען, ובן אותם לימור עלו, אמרתי עליכם לימור, אל תחטאו וילד, וילד ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש, והם לא ידעו, שומע יוסף, המילית בינותם, ויסוב מעליהם, וייף כישוב עליהם, מדבר עליהם, הכרמיתם את שמעון, ויסור אותו לעיניהם, ויצב יוסף, וימלאו את כליהם, בר, ולהשיב כספיהם, איש אל סקו, ולתת להם, תדע לדרך ויעס להם, כן, ויסו את שברם על חמוריהם, וילכו משם, ויפתח האחד, את סקו, לתת מספו, לחמורו במלון, יער את כספו, והנה הוא בפיהם תחתו, ויאמר לך, הוא שב כספי, וגם הנה גם תכתיב, וייצא ליבם, ויחרדו, איש אל אחיו לאמור, מה זאת עשה אלוהים לנו, ויבואו, יעקב אביהם, ארץ הכנען, ויגידו לו, היית, וקורות אותם לאמור דיבר, האיש אדוני הארץ איתנו, קשות הייתן אותנו, אם רגלים את הארץ, ונאמר אליו, כן, אם אנחנו, אם אנחנו לא היינו מרגלים, 12 אנחנו, אחים אבינו אחד, איננו, קטון היום, את אבינו בארץ כנען, ויאמר אלינו, האיש אדוני הארץ, וזאת תדע, כי חיינים אתם, אחיכם, האחד הניחוי, ואת רעבון בתיכם, ובלכו ואביהו, את אחיכם הקטון. אליי וידע, כי לא מרגלים אתם, כי חיינים אתם, את אחיכם אתן לכם, את הארץ תסחרו בהי. הם מריקים שקיהם, והנה איש צרור כספו בשקו ועירו, את צרורות כספיהם, אמא ואביהם ועיראו, אמר להם יעקב אביהם, אותי שיקלתם יוסף איננו ושמעון איננו, ובנימין, תיקחו עליי היו כולנה, ואמר ראובן על אביו לאמור, את שני בניי תמיד, אם לא אביהנו אליך, תנה אותו על ידי, ואני אשיבנו אליך, ואומר, לא ירד בני עמכם, כי אחיו ביתו לבדו נשאר, וקראו אסון בדרך אשר תלכו בה, ואורלתם את צוותי ביגון שעולה, והרעב, ובארץ ויהי, כאשר קילו לכל את השבר, אשר הביאו מיצחי, ואמר עליהם אביהם, שובו, שיבו לנו מהתוכל היום, אמר אליו, יהודה לימור הבעיד, בנו האיש לימור, לא תראו אפניי, בלתי אחיכם איתכם, משכה, משלכת אחינו, את אחינו איתנו נרדה, ונשברה לך אוכל, ומנך משלח, לא נרד, כי האיש, אמר אלינו, לא תראו אפניי, בלתי אחיכם איתכם, יאמר ישראל, למה ראותם לי להגיד לאיש, עוד לכם אך, ויאמרו, שאול שאל האיש, לנו, לנו, ולמלתנו לאמור, העוד אביכם חי, יש לכם אך, ונגד לו על פי הדברים האלה ידוע, ונדע, כי אמר, הורידו את אחיכם, אמר יהודה אל ישראל אביהם, הלכה הנער איתי ונקומה ונלך ונחיה ולא נמות, גם אנחנו גם אתה גם תקינו אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אם לא אבוא, אביא אותי ואלך ויצגתי לפניך וחטאתי לך כל הימים, אילו להתמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים, ויאמר עליהם ישראל אביהם, אם כן איפה, זאת עשו, כחום מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה מהצרי ומעט דבש, נכות ולות, מותנים ושקדים, וכסף משנה קחו בידכם את הכסף, המושב בפי המתכם תשיבו בידכם,
אולי משגהו, ואת אחיכם קחו וקומו, שובו אל האיש, ואל שדאי, תן לכם רחמים לפני האיש, ושילח לכם את אחיכם אחר, ואת בנימין ואני, כאשר שחולתי, שחלתי, תקחו אנשים את המנחה הזאת, משני כסף, לקחו בידם ואת בנימין, ויקומו וירדו מצרים, ויעמדו לפני יוסף. כן, אז אנחנו ביום החמישי, בשבוע היום של ההוד. תמימות ההוד זה התמימות, ענייננו כנות, כנות שייכת לתמימות. יש ארבע פעמים שחוזר בקטע הזה המילה כנים, כן? יש כאן גם תמימות שהאחים אומרים, הידוע נדע לאבא, ידוע נדע כי אמר הורידו את אחיכם, אנחנו אספנו את עצמנו בתמימות, סיפרנו את כל הסיפור שלנו, בלי חקירת העתיד ובלי חשש, אבל כמובן שיש מצב שההוד, התמימות, נהפך עליי למשחית, כמו שכתוב בקשר ליוונים, שר יוון, כאשר שר יוון בא בחזון דניאל, אז הודי נהפך עליי למשחית, וזה מה שקרה כאשר עם ישראל חשף את התורה שלו, כן? את התורה שלו, בתרגום, תרגום ה-70, ואז, כן, הייתה שליטה או רצון להוריד את המשפיע, להיות מושפע, והגזרות התחילו בדיוק מהדבר הזה, ומתתיהו תיקן ההוד, כמו ש... כן, כמו ש... האריזה לומר, לכן תקנו על הניסים בהודעה. בכל אופן, כאן יש הרבה הודעה ותמימות. בסוף, יהודה שבו הודתה בלידתו, קרא לו יהודה על שם ההודעה, והוא בעצמו נבחן בזה שהוא הודה ואמר, צדקה ממני, אנו מודה ומתוודה בעצם לעתיד, הוא אומר, חטאתי לך כל הימים, כמו וידוי מוקדם, כן? ובכל אופן, כאן יעקב עושה בתוך עצמו איזה מהפך. פעם אמרתי שזה קשור לחז"ל אומרים יעקב אומר לבניו, למה ראותם לי להגיד לאיש העוד לכם חי? מעולם לא אמר יעקב אבינו דבר של בטלה, אלא כאן. בעצם, קודם כל, מה זה משנה? חוץ מזה, זה לא נכון, למה הראותם לי? בסופו של דבר, זה לא הראותם לי. יש כאן איזה מין סוג של ירידה של יעקב. יעקב הוא תמיד בתפארת שלימות. אפילו באבלו, הוא חלילה אף פעם, כמו שהוא לא רוצה, לא... גם בבריתו הוא בשלימות, כמו האדם הראשון שלפני החטא, גם בדיבור שלו, אף פעם לא אמר דיבור מיותר, אבל כאן יש איזה מין דיבור מיותר, והתורה טורחת לספר לנו את הדבר הזה, סימן, זה חשוב. יעקב צריך לצאת מהשלימות שלו, להתרכך, כאילו, ולהרגיש בעצמו איזה סוג של ירידה, כדי להסכים לרדת לבור של מצרים, למציאות, להבין שיש שבר, יש סבר, יש תקווה טובה, גם בתוך המציאות הזה, וליבו אומר לו, שיכול להיות ששם יימצא גם אחיכם אחר, לפי הפשט זה אומנם שמעון, אבל זה ודאי יכול לרמוז, אין, אולי בלא מודע, ליוסף, שגם הוא איכשהו יימצא, והוא שולח לו מזמרת הארץ, יש הרבה סודות לטירוף של הדברים האלה, צרי, דבש, נחות, לוט, מושכנים,
פקידים, הראשי תיבות שלהם זה איזה שם קדוש בקבלה. בכל אופן, הוא שולח לו, אגב, זה מזכיר גם את הנחות צריב הלוט, שגמליהם של המדיינים שנוסעים לאבי מצרים, כשמחו את יוסף, הבשמים, וכל מיני מינים, אז כאן יש גם כן משלוח. כאן אולי היה מקום לדבר על הנושא הזה שיוסף מצווה למלא את כליהם בר ולהשיב כספיהם איש אל שקו ולתת להם צידה לדבר. כן, מה העניין הזה? להחזיר את הכסף, כן? שזה בסופו של דבר ממלא אותם חרדה, את האחים, וגם את אביהם בהמשך, ולמה בעצם יוסף עושה את הדבר הזה? עוד יותר קשה בהמשך, אשר יחד עם הגביע שהוא שם בפיהם תחת הקטן, הוא שם גם את כספיהם, מה זה צריך להיות? הרי ברור שזה מחשיד, מי ששם לנו את הצרורות כספיהם, הוא זה ששם את הגביע. למה יוסף עושה את זה? מה העניין בזה? סתם כדי להביא את החרדה, אפשר לומר שכאן זה נכון, אבל בחלק השני זה ודאי לא סיבה טובה, הם כבר נמצאים בחרדה, כן? אבל מה עוד? ולא רק בנימין, הרי הוא רוצה רק שבנימין יישאר אצלו, ולא, למה הוא שם את כספיהם איש בפי? אז אפשר לומר משהו פשוט, שאפשר ללמוד מכאן כלל, שלא ייתכן בשום פנים לקחת כסף משפחה על אוכל. כשאתה נותן אוכל למשפחה, אף פעם אל תיתן את זה בכסף. בהימה, אפילו שזה אולי מזיק לתוכניות שלך וכולי, לא לוקחים בשום פנים כסף על אוכל ממשפחה. אתה יודע שהם משפחה שלך, ואתה לא נותן להם אוכל בכסף. אבל זה נראה טעם קצת, לא יודע איך לומר, קצת טכני, מלאכותי, ולא נראה לי לעשות. נראה לי שיותר נכון כאן, בהקשר שלנו, לומר פשוט את הרעיון הזה, שיוסף חשוב לו מאוד להראות לעצמו וגם לאחים, שהוא לא צריך מהם שום דבר, הם צריכים אותו, והם יקבלו ממנו מתנת חינם, הם צריכים אותו לגמרי, כן? אפילו, כן, את השבר, אבל גם את הכסף, אילו הוא לא צריך מהם שום דבר, הוא לא רוצה שתהיה השפעה, ברור שכשמישהו נותן משהו למישהו, אז הוא משקיע בו, ויש לו כוח השפעה עליו, כאן אני לא רוצה שום השפעה לקבל, אני מחזיר את הכל, אתם תשחקו לפי הכללים שלי, אתם צריכים אותי, ואני לא צריך אתכם, אני יכול להתנתק ממכם ולהסתדר בעצמי, כפי שדיברנו, ואילו אתם בעצם לא יכולים בלעדיי בכלל, לכן אתם צריכים להודות שהחלומות שלי הם האמת, ושאתם לא זה, בין אם תדעו מזה במודע, כן, בסופו של דבר אולי ניפגש, בין אם לא, אני לא מקבל מכם ולא צריך לקבל מהם שום דבר, מכם שום דבר. ומקביל, כשיעקב שולח לו מנחה, אז בעצם יעקב אומר לו, אתה כן צריך אותי, במידה שיוסף הבין את הרמזים החשובים שיש במנחה של יעקב, שזה כנראה חשוב מאוד, ונימי מאוד, צודי מאוד, שגם אם אנחנו לא מבינים, גם אם אנחנו לא מבינים מה הם בדיוק הסודות, אבל ברור שיש כאן המון כוונות, וכשיעקב שולח, אז הוא בעצם אומר לאיש אדוני הארץ, שהוא עדיין לא יודע, בוודאי לא בגלוי, שזה יוסף, הוא אומר לו, תשמע, אנחנו, כן, יש לנו מה לתת לכם, כן? והדבר הזה יכניס לכם, יכניס רחמים, רחמים לפני האיש, רחמים זה פנימיות התפארת, יעקב מכניס את פנימיותו בתוך המנחה הזאת, וזה אמור לעורר מחדש את רחמי יוסף, שוב, אנחנו בחנוכה, שזה חג שהתגברנו על הניתוק. היוונים רצו לנתק את העולם החדש שהם גילו, מכל העולם הישן שמכחישים אותו, מחשיכים אותו, משכחים אותו. ואנחנו הצלחנו בחנוכה
לא לבעוט בכל העולם החדש, אלא להפך, לאמץ אותו, להכניס את כל החוכמה האנושית דרך תורה שבעל פה, שתהיה לבוש של העולם הישן, של המסורת הישנה, של התורה שבכתב, של הנבואה, שכמעט עבדה, אבל כיוון שנשאר ממנה משהו, אז היא, היא נהפכת להיות העיקר, ובסביבה אפשר להלביש את כל החוכמות. בלי הנקודה הפנימית, אז כל החוכמות הן חלולות, מתעוררות בסופו של דבר, זה באמת החג של חנוכה. ומנשה זה לשון ניתוק. כמו שאגב, היום השמיני הוא לכאורה שבוע חדש, והשבוע שלפנינו חלף עבר, אבל באמת השמיני הוא הראשון. אם אתה יודע את הסוד של הגלגל, של הסיבוב, אתה מבין שבכל שמיני, בכל יום ראשון, הוא לא רק שמיני, אלא הוא גם ראשון, ואפשר לשחזר. אם יכול להיות שהבן הראשון של מנשה היה על שם הניתוק, כמו שאמרנו, וזאת המחשבה הראשונה של יוסף, אבל לאמיתו של דבר, העיקר זה אפרים, וכמובן שגם מנשה בסופו של דבר הופך למשנה, ומשנה היא לא ספר מנותק מהתורה שבכתב, לתנא אקראי, במיוחד מתחיל במם, אחרי שהתורה שבכתב נגמרת בלמד, להראות שהוא לא ספר נפרד, אלא הוא עומד וממשיך ומלביש את התורה שבכתב. והגוף הוא לא עומד בפני עצמו, אף על פי שאף אחד לא ראה את הנשמה, אבל באמת הנשמה היא מזינה את הגוף, גם כן אותות מנשה, נשמה, כמו משנה, וגם השמן, וכל זה ההישג של חנוכה, שבעצם הוא החג השמיני. בתורה רק, יש רק שבע חגים, שבע אורות, שזה המכלול של המציאות, אבל יש חג נוסף, זאת חנוכה, שאנחנו היום נדליק את הנר השמיני של חנוכה, זאת חנוכה, זה חג נוסף שהוא לא תוכן חדש, אלא חג על היכולת לשחזר את כל האורות הישנים, כל החגים הישנים, תנאים משתנים, זאת חוכמת החינוך, חוכמת תורה שבעל פה, זה חג שלא ניתן לכתב, החוכמה הזאת ראויה, פירוש ליום להצטרף אל כל השבע החוכמות, אפילו שהיא בעצם הזרה של יום ראשון, היא השמיני שהוא ראשון, זה לא דבר חדש באמת, אבל ההישג הזה שבאמצעותו אפשר, למדנו את סוד החינוך והשחזור של כל הישן לבוש חדש, זה כל העניין וההישג של חנוכה, וזה בסופו של דבר חיבור העצים גם של יוסף והאחים. כל טוב לכולכם, שלום.